יו, גוד מורנינג, בוקר אור חברים, how you doing, how you feeling, אני מקווה שעובר עליכם יום קטלני, כי ככה זה אמור להיות, כמו בכל יום. מרגיש, אני מרגיש שגדלה לי היד, אבל בפועל אני עדיין מזמין פיצות מדי פעם, אני לא מבין איך זה קורה לי הדברים המוזרים האלה. בסוף אני זה שמקבל את ההחלטה, ואני זה שמרים את הטלפון ומתקשר ומזמין את הפיצה, אני פשוט לא יודע איך זה קורה. באמת שאני לא יודע איך זה קורה, וזה מחזיר אותי טיפה אחורה בזמן, קצת יותר משנתיים בערך. הגעתי להחלטה שאני מפסיק לעשן סיגריות, וזה מה שעשיתי, זה מה שקרה, הפסקתי לעשן סיגריות לעד. זה הדבר הכי נוראי והכי מגעיל שיש בעולם הזה, וזה אחרי תקופה ארוכה שישנתי, ישנתי בערך מגיל 14. תקופה ארוכה, בערך 15 שנה ישנתי, והגעתי למצבים מגעילים שהייתי מעשן איזה שתי קופסאות ביום בלי לשים לב אפילו. כיום יש את המהפכה המטורפת שזה אותו דבר, זה קורה אותו דבר עם הג'ול, עם הסיגריות האלקטרוניות האלה, שזה חולני, זה חולני לחלוטין, וזה מחזיר אותי, כי בעצם התחושה הזאת של רצון לסיגריה זה כמו הרצון לאוכל. ועברתי תקופה נוראית בשביל להפסיק לעשן, אני מבחינתי אני עדיין עד היום אני חושב שזה הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים שלי, אבל מצד שני זה הדבר הכי קל שעשיתי בחיים שלי, כי ברגע שלקחתי החלטה, זה בוצע. תחשבו שלקחתי את ההחלטה, יצאתי לדרך, נכשלתי. יצאתי, נכשלתי, יצאתי, נכשלתי. בדיוק מה שקורה לי עכשיו. ממש, כאילו, בול. זה אותה קונוטציה, אותה הרגשה אפילו. ואני יודע שאני ממש ממש קרוב למציאת הפתרון הזה. הפתרון שאתה לא מדליק סיגריה, אותו דבר כמו שאני לא מרים את הטלפון ומתקשר לפיצריה. זה אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר, ורק שתדעו, לכל מי שמעשן או לא מעשן או לא יודע, הדבר ראשון, אל תתחילו לעולם, זה הדבר הכי נוראי שיש בעולם, ואחד הדברים הכי קשים בעולם זה להפסיק לעשן. מצד אחד, ומצד שני זה גם אחד הדברים הכי קלים בעולם. ככה גם יגידו לי, סתם דוגמה, בדי בילדרים. שתקופה ארוכה הם עושים בלנקינג, הם עולים במשקל ואוכלים כל הפיצות והמבורגרים, ואז תקופה שנייה הם פשוט עושים קאטינג. מה זה אומר? הם לא אוכלים כלום. שזה מטורף איך הם שולטים בדבר הזה, כי זה אופציה שיש להם, יש להם יכולת לשלוט בזה בצורה כל כך טובה. אני לא יודע, כאילו, אני יודע איך, כי הם בעצם, הם יודעים מה המטרה שלהם והם יודעים מה הם עושים כל שלב ושלב. זה למשל קצת שונה מסיגריות, כי סיגריות זה משהו שאתה מתמכר אליו לעד ואתה, זה דבר נוראי. זה פשוט אתה מכור לסם, זה גועל נפש. אל תיגעו בזה לעולם. גם לא בג'ול ובכל הסיגריות האלקטרוניות האלה למיניהם. זוועת עולם. אחותי כאילו כל היום יושבת בבית, בתוך הבית היא מעשנת, את החרא המגעיל הזה. למה? כי יש לזה יעני ריח של טעם. כאילו, זה בלי ריח, יעני, כמו של סיגריות רגילות. אבל זה עדיין מזעזע. בעצם העובדה שיושבת בסלון, פתאום יוצאת עננת עשן. זה בעייתי. טוב, אז אני יודע שאני ממש קרוב לפתרון. אני קרוב לפתרון, ואני אמצא אותו. ככה זה לוקח זמן, וזה... אין, זה... אני שם. כאילו, אני מרגיש שאני סתם מתאמן. למה? כי אני מתאמן, אני נותן באימון את כל את הפול פאוור שלי, ואז כשמגיע הערב, פתאום אני מזמין איזה מגש פיצה. מה הקטע? אז כאילו אני זורק הכל לפח, אבל למה? למה אני עושה את זה? אני אמצא את הפתרון. כשאנחנו מקבלים החלטה לעשות משהו, אנחנו נמשוך אלינו את האנשים הנכונים שכן יעזרו לנו להגיע לתוצאה שאנחנו רוצים. אני לאחרונה קיבלתי מלא הודעות באינסטגרם, ממלא מאמני כושר שרוצים לעזור לי לעבור את התהליך הזה, ועזרו לי עם תפריטים. באמת, תודה רבה לכם. זה עזר לי מאוד. בסוף כשיש לי את כל המידע הנחוץ, אתה משלב הכל ואתה יוצר את התוצאה הנכונה. בסוף אנשים, אנחנו כעם, אנחנו נועדנו לעזור אחד לשני, לא לשנוא אחד השני. זה היופי גם בעם שלנו. אנחנו אנשים כאלה, זה התרבות שלנו, אנחנו ישראלים. אנחנו עוזרים אחד לשנייה תמיד. וככה זה אמור להיות תמיד, תפסיקו עם הגישה של השנאה. זה הדבר האחרון שאנחנו צריכים אצלנו. וכרגע המדינה שלנו מפולגת לגמרי. ימין ושמאל. אפילו זה לא, אפילו כבר שינו לזה את השם, זה לא נקרא ימין ושמאל. זה נקרא בעד הרפורמה ונגד הרפורמה. ככה הם החליטו. אז היה. וביידן מתערב, למרות שהוא בכלל חולה נפש, אני חושב שהוא לא יודע על מה הוא עושה שם, צריכים להעיף אותו ככה בפליק ולשים שם את טראמפ. חד משמעי, טראמפ אמור להישאר שם תקופה ארוכה, כמו שביבי מכהן פה. אבל יש להם חוק בארצות הברית שנשיא יכול לקהן רק שתי... איך קוראים לזה? יעני פעמיים, כאילו 4 שנים ו4 שנים. עד 8 שנים. מעבר לזה הוא לא יכול. זה משהו שחסר אצלנו.
במדינת ישראל. תראו את ביבי, תקוע שם כבר תקופה ארוכה. טוב, אני נכנס להתקלח רגע, להתעורר על החיים, להיכנס למצב עבודה. אני אוהב אתכם חברים, תפזרו את אהבתכם. Keep fucking going. One love.